מההתחלה. אבל אל תצלם. טוב. הסיפור. הכריש בידם. פעם שחדק. פתאום פגש אותו כריש גדול. הוא אמר לך, למה כדאי לתקוף אותי? למה שנשחק יחדיו? קורס, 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 עד שקיעת השמש. בבוקר חזר הכריש לביתו. היום שחקתי עם חיה ששמדה. אז אמרו לו, דג זה חיה שאנחנו אוכלים, אל תשחק איתה יותר. וגם הדג חזר. היום שיחקתי עם חיה ששמה כריש. כריש זה יכול לטרוף אותך.